ברוכות הבאות לעוד סרטון שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך אני מסדרת את הטלטלים שלי. אז אם את מטולטלת ובא לך לראות איך מסדרים שיער מטולטל ומה הטיפים שלי בנושא, את מוזמנת להמשיך לצפות. אז אני אחרי מקלחת, אני עוטפת את השיער במגבת מיקרופייבר כזאת. היא מגיעה עם כפתור כזה מאחורה. השיער כרגע רטוב. אני לא מברישה את השיער מברשת, אני פשוט מעבירה את האצבעות וככה פותחת את הקשרים אם יש קצת. ואם יש הרבה קשרים אז אני משתמשת במסרק כזה. זה מה שנקרא מסרק רחב שוליים. ואני פשוט מברישה את השיער. זה שומר לי על הטלטלים. בשלב הראשון אני אניח גלייז. אני אוהבת את המוצר הזה של פול מיטשל, זה נקרא סופר סקאלפ של פול מיטשל. קצת על היד, מעשה בכפות הידיים, ומתחילה להעביר על השיער ממש ברפרוף. ממש ללטף את השיער בעדינות. ולקבץ. הטיפ הראשון שלי בשבילכם לשיער מטולטל זה פשוט לתת לשיער להיות כמו שהוא. לא למעוך אותו ולא למשוך אותו חזק מדי. פשוט לקבץ את הטלטלים כדי שהם יתחילו ממש מהשורש. שוב, על כף היד, מעשה, ומחדירה את החומר. אחרי שהנחתי את החומר הזה, אני עוברת לקרם לחוט. אני מאוד אוהבת את הקרם לחוט של אמיקה. זה קרם לחוט לשיער מטולטל. הוא ממש עושה טוב לשיער. יד, מעשה, ומקבצת. זה קרם שממש יגדיר לי את הטלטלים, ימנע פריזים, ייתן להם לחוט וגם ריח מהמם. פשוט לקבץ, ואפשר גם להפוך את הראש ולקבץ ככה. חשוב לתת לקיבוץ ממש להתחיל מהשורש. בצד שני. זהו. עכשיו, הכי טוב זה פשוט לתת לשיער להתייבש כמו שהוא, ועדיף גם להיות במנוחה, לא לזוז יותר מדי. כי אז הטלטלים באמת נבנים לפי הצורה הטבעית שלהם, ולאט לאט זה יקבל יותר נפח. אם אני ממהרת קצת החוצה ועכשיו חורף וכזה, אז אני כן ממליצה לייבש את השיער. אפשר לייבש אותו עם פן, שעל הפן מלבישים דיפיוזר. אז יש את הפן הזה של אמיקה, זה פן מעולה. גם מבחינת הצבעוניות שלו הוא תמיד כיפי ועושה נעים בעין, וגם העוצמה שלו ממש ממש חזקה. לפן הזה יש דיפיוזר שמתחבר עליו. הדיפיוזר נראה ככה. זה גומי שהוא יכול להיפתח ולהיסגר, וככה הרבה יותר קל לאחסן אותו או לקחת אותו ממקום למקום. מה שמיוחד בדיפיוזר הספציפי הזה, שיש בו כמו ספוגית קטנה פה באמצע, ועל הספגית הזאת אפשר להתיז איזשהו סיליקון או שמן, ואז תוך כדי פעולת החימום, החומר שהנחנו בספוגית יחדור לתוך השיער. אז יש פה את השמן הזה, זה של אמיקה גם, זה נקרא The Wizard, זה הקוסם ספרי רב שימושי לשיער. אני פשוט משפריצה על הספוגית, מחזירה את הספוגית לתוך הדיפיוזר, אני מלבישה את זה על הפה. ככה, ואז אני פותחת את זה. הטלטלים בעצם ייכנסו כאן. את לא חייבת דיפיוזר מהסוג הזה, כל דיפיוזר יעשה את העבודה. עכשיו, בחימום של טלטלים בדיפיוזר כדאי לעבוד על חום גבוה, אבל במהירות נמוכה.
זהו, השיער יבש, הטלטלים מוגדרים יפה, יש להם לחות והזנה והם נראים נהדר. עכשיו הוא יתייבש עוד קצת ויכול להיות לקבל עוד קצת נפח, והנפח הזה הוא טוב, נפח הוא מהמם לטלטלים, הוא נותן סילואט נורא יפה לפנים, ואני מתה על זה. עכשיו, אני אתן לכם כמה טיפים לגבי שיער מטולטל. דבר ראשון, אני ממליצה ללכת לישון עם שיער פזור ופתוח, לא לאסוף אותו, לא בגולגול, לא בקוקו, לא בקליפס, לתת לו פשוט להיות, לא לקבץ אותו בלילה עם גולגולים וקוקויים, והסידור שלו בבוקר. במידה וקם בבוקר והשיער ככה לא ממש מסתדר, מה שאת יכולה לעשות זה במקום להרטיב אותו במים, ממש ככה מהכיור להרטיב, לקחת בקבוק פלסטיק של שפריצר, למלא את הבקבוק שפריצר הזה עם מים ופשוט להתיז מים. אני ממליצה לקחת בקבוק שפריצר רגיל, אפשר לקנות כזה בסופר פארם, למלא אותו במים ואז להשפריץ פשוט מים על הטלטלים בבוקר אם הם לא מסתדרים, ואחרי שהשפרצת להם מים רק אז לשים קצת חומר. אחרי שתשפריצי מים את תוכלי להשתמש בהרבה פחות חומר והטלטלים יראו הרבה יותר טוב. אז זה ככה טיפ לבוקר. הנראות שלו במשך היום, יש לך שיער מטולטל ואת הולכת ללכת איתו פזור, כן אני ממליצה לדרג אותו בחלק הקדמי שלו, שזה ייתן איזושהי מסגרת לפנים, והוא תוכלי ככה גם לזוז בלי שהשיער על הפנים כל הזמן, כי שיער מטולטל שהוא לא מדורג מסתדר הרבה פחות טוב, הוא גם נהיה כזה כבד ואז הוא כאילו צמוד פה וכבד כאן, אז כן לדרג אותו, לתת לו את הפתיחה היפה הזאת, וזהו. מקווה שאהבתם את הסרטון. כמובן שאם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי אתם מוזמנות ללחוץ על הכפתור פה למטה, הירשם כמנוי, תלחצו גם על הפעמון שתהיו מעודכנות על סרטונים חדשים, ובואו נהיה בקשר, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, כל הפרטים פה למטה בתיבת המידע, אני גם אשאיר לכם את כל המוצרים שאני ממליצה עליהם לשיער מטולטל, פה למטה בתיבת המידע. זה הכל, יאללה ביי.